אני עושה קפה, גם את רוצה? כן, אני אשמח לקפה. מה נתקעת? לא נראית לך כמו אחת ששותה אלפרו? לא אמרתי. מה? אלפרו. את השתגעת לגמרי. זה בא לי טוב, זה טעים לי. מבינה שלא מובן לך להבין. על הבוקר עם דגן רצה כמו סידנטין סידן אלפרו לכאן. זה בא לי טוב, מקציבה לי. תקלטי את התזוזה שבקצופה. יום בערב את אביב. מזכר לי משקר עם סיר. תנסי תביני. אני מנסה להסביר לך. מה? זה בא לי טוב, תביני. מוכנה בבקשה לך. לא? יא אלה שלך, כולם מכירים אלפרו, כולה רציתי גם. אוי, בכיף מתוקה, איזו מאמי שהתקשרת נכנסת למעלית, ביי. אלפרו, מגוון משקאות טעימים מהצומח שבאים טוב לכל אחת ואחד. אלפרו, בא לי טוב.